שלום וברכה. היום אנחנו נמצאים ביום של הזעקות, הזעקות שווא. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, כשיש הזעקה, אז כתוב בגמרא, הגמרא פחות אומרת, לא נבראו רעמים, אלא כדי ליישר את הלבבות של עם ישראל ולקרב אותם לאביהם שבשמיים. זאת אומרת שכל ההזעקה וכל הפחד שהקדוש ברוך הוא מביא לנו, זה רק בשביל מטרה אחת. מטרה היא לשם שמיים, כדי שיהיה לנו לב, הלב שלנו יהיה לשם שמיים, לעשות אותו למישהו בשמיים. כמו שאמרתי לכם, לא נבראו רעמים. למה יש רעמים בשמיים? בום, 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 ועתים, מה, פחד, פחדים. לפעמים אדם באמצע השינה, קופץ, וואי, וואי, בום, מה, מה, מה. אז כתוב בגמרא, למה? למה נבראו העמים? אלא כדי ליישר את העקמומיות שבלב. יהודי יש לו לב עקום. הוא סוטה מהדרך הנכונה. הוא הולך בדרך לא נכונה, והקדוש ברוך הוא רוצה ליישר אותו, אז הוא מתעורר. ממה? מהרעם. אם הוא לא מתעורר מהרעם, אז הוא מתעורר מפגזים. אם לא, מיריות. אם לא, אז הזעקות. הזעקות, רבותיי. כשיש הזעקה, כולם, וואו, שמע ישראל. יום, כשלא יפול עלינו. וואו, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מתחיל לכם עיניים למעלה. פחד, פחדים. מתחיל לפחד, רבותיי. יש לנו אבא שבשמיים, מי נמל לפחד? אבא רחמים, אבא רחמן, אבא סולח, אבא מוחל. רק תחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל כדי ליישר את העקמימות, רוצה להביא לנו את משיח צדקנו. ואיך יבוא משיח צדקנו אם לא נתיישר? אם לא ניישר את הלב שלנו לאבינו שבשמיים? היום קראנו בספר התניא. ספר התניא אומר, כל מה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, עכשיו עברנו את פסח. עכשיו אנחנו נמצאים, עברנו את ל"ג בעומר. נמצאים עוד שבועיים כבר לקראת יום חג מתן תורה, חג השבועות. וכל מה שיצאנו ממצרים, כל מה שעשינו פסח, הכל בשביל מטרה אחת. מה המטרה? חג שבועות. מה יש בחג שבועות? מתן תורה. עם ישראל קיבלו את התורה, וברגע שקיבלו את התורה הם נהיו לעם. נהיו לעם מיוחד ששייכים לקדוש ברוך הוא. זה שהוציא אותנו ממצרים, וזה שעכשיו נתן לנו את התורה, הוא האלוקים, הוא האלוקנו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים. ונתן לנו תורת אמת, וחיי העולם נטע בתוכנו. הוא יפתח ליבנו בתורתו וישים בליבנו אהבתו ויראתו לעשות רצונו ולעובדו בלבם שלם. רבותיי, זה המטרה. מה אנחנו מחפשים? קניונים, קבבים, אוכל, תאוות, ככל שאדם נמשך יותר לתאוות של העולם הזה, הוא מתרחק מהאמת. הוא מתרחק מהתורה. רבותיי, יש באחד המזמורים שאנחנו עושים את השיר של רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי. השבח שמשבחים את רבי שמעון בר יוחאי, שזכה הוא שלהיות במערה ב-13 שנה, שזה השבח הגדול שרבי שמעון זכה להיות, איזה שבח זה להיות בתוך מערה? מה השבח הגדול הזה שאתה משבח את רבי שמעון בר יוחאי? רבותיי, השבח הוא, שימו לב, אם הוא לא היה במערה, אז לא היה לו את כל מה שיוצא, לא היה רבי שמעון בר יוחאי. רבותיי, זה השבח הגדול ביותר של האדם, שהוא לא רודף אחרי תענוגים, הוא לא רודף אחרי שטויות ויבלי העולם הזה. זה השבח הגדול של יהודי. כפעם שאלו אחד הענקי רוח הגדולים, כשאדם רוצה לחיות, מה יעשה? אז כבר ימית את עצמו. הוא רוצה לחיות, ימית את עצמו. והרוצה למות,
יחיה את עצמו. כולם שואלים בדיוק זה הפוך. הרוצה לחיות, ימות. והרוצה למות, יחיה, איך יכול להיות? רבותיי, התשובה היא פשוטה. הרוצה לחיות, ימות, מה הכוונה? ימית את עצמו, ימית את התאוות של העולם הזה ולא ירדוף אחריהם. ואדם צריך, מה שצריך לעשות צריך. צריך לאכול, יאכל. צריך לשתות, לשתה. צריך ללכת, ללכת. מה שצריך לעשות יעשה. אבל ירדוף אחרי תאוות ולהיות שקוע בתוך התאוות, אז הוא מת. הוא נקרא מת. למה? כתוב, הקנאה, תאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מוציאים אותו מהעולם, והוא לא חי. הוא כל הזמן רודף אחרי תאווה ועוד תאווה, ועוד קנאה ועוד קנאה. למה הוא יש לו? ולמה הוא ככה קנה? ולמה הוא יותר ממני? ולמה הוא יש לו כסף? ולמה הוא? ולמה הוא? ולמה הוא? הבן אדם אוכל את עצמו, הוא לא חי. הוא חי חיים של אכזבות. חי חיים של דיכאונות, זה נקרא חיים. גם אם יש לו כסף, גם אם יש לו מכונית, גם אם יש לו בית, גם אם יש לו ילדים, זה נקרא חיים. זה נקרא דיכאון, זה נקרא למות. למה יש לו תאוות? הוא לא מספיק לו כלום. יש לו קנאה, לא מספיק לו כלום. יש לו כבוד, הוא רוטף אחרי כבוד, הוא עושה רק כבוד וכבוד, אם לא יכבדו אותו באיזה מקום, או פגעו בו קצת בכבוד, הבן אדם כבר לא בן אדם. חיה טורפת, צועק, כמו נבלה. מה, זה נקרא בן אדם? פעם דיברתי עם אישה אחת, אומרת לי, תגיד, זה אתה קורא לו בן אדם, הוא בא, הוא מתפלל, וזה. בוא תראה בבית איך הוא מתנהג. הוא בא, הוא צועק עליי, הוא צועק על הילדים, איך הוא מתנהג, איזה התנהגות. רבותיי, זה לא נקרא בן אדם. כתוב, אם אין דרך ארץ, אין תורה. ואם אין תורה, אין דרך ארץ. איך זה מסתדר שתיהם ביחד? אם אתה אומר, אם אין דרך ארץ, אין תורה. מצד שני, אתה אומר, אם אין תורה, אין דרך ארץ. תחליט. אז מה יותר חשוב, הדרך ארץ או התורה? התשובה היא, רבותיי, אם אין תורה, אז גם אין דרך ארץ. בן אדם חושב את עצמו, אני כאילו דרך ארץ, מתנהג יפה, אוכל יפה, עניבה. ומבקש וככה, ומדבר איתך באנגלית, ואוקיי, כן, ומה נשמע, ופתאום קרה לו איזה משהו שמישהו הכעיס אותו, מישהו פגע בו מאחורה. תלך מפה, פתאום הבן אדם נהיה בן המעבר. איפה? הדרך ארץ, אמרת כן, דרך ארץ, איזה דרך ארץ. אם אין תורה, מקו, גם הדרך ארץ של אורמן. רבותיי, הגרמנים, עם השמה, היה להם דרך ארץ. דרך ארץ. דרך מלרמד, מלבוקו, איזה דרך ארץ היה להם. היה להם דרך ארץ, היו מתנהגים יפה, והולכים יפה, מתלבשים יפה. גרמנים! אבל הוא רוצח יהודי, לא, כאילו הרג ג'וק. 6 מיליון רצחו. זה דרך ארץ. אומר התנא, אם אין תורה, אין דרך ארץ. מקו, זה לא דרך ארץ בכלל. אם יש תורה, יש דרך ארץ. התורה מחנכת לדרך ארץ, לכבוד. איך הילד שיש לו דרך ארץ, הוא לומד תורה. התורה אותו בא לבית, שלומדים תורה, ולומדים אותו, מה זה כיבוד אביהם? נותנים לו תורה, נותנים לו תורה, ותורה, ותורה. מה הילד הופך? הופך להיות בן אדם. אדמי. בן אדם בא, הילד נכנס לבית, שלום אמא, שלום אבא. האמא מבקשת מים, האמא מבקשת לשפוך את הפח זבל, האמא מבקשת תעשה ספונג'ה, האמא מבקשת כלים, האמא מבקשת... הוא עושה הכל! יש לו דרך ארץ, הוא מבין מה זה כבוד לאמא, מה זה כבוד לאבא, למה הוא למד תורה. אז יש לו גם דרך ארץ. איי, איי, אם אין תורה, אז אין דרך ארץ, אין לו כלום. לא רוצה אבא, עזוב אותי, אין לי כוח. בשבילך אין לי כוח, אמא שלי, אין לי כוח, אני כולם, אני כוח, אני עייף, אני כלום. הוא עמד עלינו, בדלה, כנה. מנהנת לעד על הזמן. איפה יצא הגמל הזה? גידלנו אותו, השקענו בו. בדלה, כנה. איזה גמל? עשר גמל. למה אין תורה? ולפעמים,